שלומכם? יום חמישי הזה, אני מקווה שכולכם רגועים, סיימנו את השבוע, אפשר לנוח ליד התנור, לשים שמיכת צפוך. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, אנחנו ממש ממש שמחים שבאתם להיות איתנו, ותכלס זאת הייתה החלטה ממש ממש טובה, כי תראו מי נמצא איתנו היום, מצד ימין שלי, זיו מאור, מה קורה? אהלן, מה העניינים? האמת היא שאני קצת חיובי מזה שאני שלילי, אני לא שלילי בזה שאני חיובי, בינתיים אין קורונה. או, עשית לסחורת. כמו שאתה רואה, אני נורא, נורא מרובידי, כן, אבל... אמרת, אבל אני לא השתתפתי בשיחה שלכם פה, אבל שמעתי שאתה קצת מבואס מהמשפטנים, מה זה? כן, היה שבוע מסוים בבתי המשפט, קיבלתי כמה פסקי דין בניגוד לחוק, כפי ששופטינו רגילים לתת, אבל אתה יודע, שום דבר לא משתנה פה. אוקיי, בסדר, מהפסימיות שלך, אנחנו נעבור לצד השני, ותראה מי נמצא בצד השני, אבי גרינצייג שלנו, מה קורה אבי? בברכה, תשמע, כל יום שחרדי, כל יום שאתה עובר פה בלי לחטוף מכות משוטרים ובלי לקבל דמות בארץ נהדרת, זה יום סבבה, בסך הכל אין לך על מה להתלונן. אתה היית בוכה אם היו עושים עליך דמות בארץ נהדרת? פחות, לא. היית נהנה, אל תמכור לי את הלוקשים האלה. ראיתי איך הם עשו את עינון. חלום שלך. ראיתי איך הם עשו את עינון שיושב פה בפעמים. כאן נחמד. שלום לכם, כן, כמו עינון. אוקיי, בסדר, משהו להציר לפני שאני עובר לשפלה לתל אביב. התקדם עם החומרים. התקדם עם החומרים, זה מצוין. ואני רוצה עכשיו שאנחנו ניסע במורדות של כביש אחד, הישר לכיכר הבימה בתל אביב, שם יש לנו שניים. אולי אפילו נוכל לראות אותם בעוד שנייה. הנה הם, שימו לב, אנחנו נתחיל מצד ימין עם אלעד וולף שלנו. מה קורה, אלעד? אני בצד ימין. אתה בצד ימין שלי. אני זה מתחיל מימין. ימין שלי. שלך, בסדר. איך עבר השבוע במחוזות השמאל הסערורי? עבר נפלא, יש תקומה. אוקיי, אז אני רוצה לעבור לאחרונה חביבה, מי שלעדך, והיא מצד שמאל היום, אופיר דיין. מה קורה? רק היום מצד שמאל, מה הולך? היה לך שבוע לא פשוט, אם אני עוקב נכון. היה שבוע סוער ומעניין. אוקיי, תסכמי, את רוצה לסכם לי במשפט או שלא בא לך להתעסק בזה? אפשר להתעסק בזה, אני חושבת שאנשים לא יודעים שאישה בת 26 יכולה להיות אישה בפני עצמה, ואני מקווה שהבהרתי את הנקודה הזאת השבוע. אוקיי, למי שלא הבין, אופיר דיין היא כמובן ביתו של המצטרף החדש לתקווה חדשה, מפלגתו של גדעון סער. דני דיין, והיא ספגה לא מעט נאצות ברשת, וגם בוואטסאפ, גירשו אותה מקבוצות וואטסאפ, שזה חטא... פליישמן, אתה עושה אותו דבר, היא גם אישה בפני עצמה. מה? אבל אני לא מאמין בזה, את מבינה? סתם. אופיר לא רק שאישה בפני עצמה, היא אישה סופר מוצלחת, סטודנטית בליגת הכיסוס בארצות הברית, בטח יותר חכמה ממני ומוצלחת ממני. ואנחנו עכשיו נרצה להתקדם, שימו לב, אני עשיתי טעות קטנה לפני השידור ולא דאגתי שהפטיש יהיה כאן. אז תדמיינו שיש לי פטיש ביד, תזכרו שאני לא רוצה להשתמש בו בהמשך אם הוא יגיע לכאן, ואנחנו מתחילים. בבתי החולים המצב מאוד קשה, מצב שעוד לא היה כמותו מאז פרוץ המשבר. יותר מ-1,100 חולים קשים במחלקות הקורונה, מתוכם גם מאות חולים במצב קריטי, מונשמים או נמצאים בטיפול נוסף זה או אחר. בלי ירידה משמעותית במספר הזה, בלי ירידה משמעותית במספר המאומתים היומי, שבהכרח מביא גם עוד חולים מאושפזים ועוד חולים מאושפזים, אנחנו לא נוכל להפסיק את הסגר. אוקיי, זה היה שר הבריאות יולי אדלשטיין, היום בתדרוך מיוחד שערך משרד הבריאות לכתבים וגם לכם הציבור. והנתונים, כמו ששמעתם את השר, הם לא מאוד מאוד פשוטים. למרות הסגר, אנחנו עוד מעט נכנסים לשבוע שלישי של סגר, אנחנו עם 1,178 חולים במצב קשה. יש סיבות לאופטימיות, כי אחוז ההדבקה מעט ירד, אבל הסגר לא עושה את שלו, ואנחנו כנראה הולכים להאריך אותו. זיו, מה אנחנו רואים פה בעצם? משהו לא עובד. משהו לא עובד, אף אחד לא יודע מה זה, קורונה חדשה לכולם, אבל יש כל אחד שצריך להישמע, הוא מאוד מאוד לא פופולרי, אני בתור החוג הזה של, אתה יודע, בימין וזה, אומר אותו בשקט, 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 יש המון אנשים ששואלים, אם הסגר לא עובד, אם המסכות לא עובדות, אולי התרופה החמורה מהמחלה, אולי למרות התחלואה הגבוהה, צריך לשחרר, לצמצם את המצוקה הרגשית, את ההתאבדויות, את הצרות שנגרמות לילדים, ולספוג את התחלואה הקשה, כי הסגר גם ככה לא מונע אותה. עכשיו, זו שאלה, אני לא יודע אם זו תשובה, אבל לכל הפחות, שאנשי משרד הבריאות יתייצבו ויענו לשאלה הזאת, מה היה קורה פה אם לא היה סגר? אוקיי, אני אסייג שנייה, אני רוצה לסייג משהו חשוב בלי קשר לגבי ההתאבדויות, אבל לא נכרוך בין הדברים, זה דבר מאוד מאוד מסוכן דרך אגב.
אם אתם מרגישים ככה, פנו למוקדי ערן או לכל מי שצריך. אין שאלה. זה לא מצב סגר, לא סגר, אם מישהו שומע אותנו, זה היה חשוב לי להגיד, כי פשוט הזכרת את הנושא. ועכשיו אנחנו נשים אותו בצד ולא נשוחח עליו ונדבר עם עליו. עכשיו אני רוצה לענות רגע על כמה היבטים בנושא הזה. קודם כל, סגר הוכח, שיקיים, ראינו את זה גם בגל הראשון, גם בגל השני, הסגר עצר אותם. גם עכשיו, אתה לא יודע מה היה אילו לא היה סגר, לצורך העניין, ואתה יכול להסתכל על אירופה ולהגיד, אוקיי, המצב שם כנראה יותר גרוע, במקומות שעדיין התמהמהו עם הסגר. והדבר הנוסף, עוד שבוע, עוד כמה ימים, אתה יודע מה, עבדנו עם זה, כבר עשינו את זה, בוא נעשה את זה, שיהיו עוד שבוע אם צריך, בשביל לא לעשות סיבוב רביעי לסיבוב חמישי. אם זה עובד, הציבור... כן, זה עובד, אתה רואה את המספרים מתקיים. סובל ושואל. אני אגיד לך, זה תלוי גם קצת בציבור, יכול להיות שהציבור לא כל כך ממושמע, שזה גם... אוקיי, בואו נעבור לאופיר בתל אביב. אם... תראו, בסוף מה שלא עובד פה זה לא הסגר. מה שלא עובד פה זה האכיפה. אם אתמול אנחנו רואים, אתמול או היום, אנחנו רואים חתונה המונית של שני צאצאים של אדמו"רים עם אלפי אנשים שהם עוד מעיזים לפרסם אותה כחתונה מצומצמת, זה מה שלא עובד. אנחנו נדבר על החתונה הזאת בהמשך. הסגר יעבוד מצוין כמו שהוא עבד בפעמים הקודמות, אם תהיה אכיפה אמיתית. אלעד. תראו, בסופו של דבר, הקולות שמדברים על לשחרר את הכל וזה, בואו חברים, יש פה מגפה, זה מגפה שמשתוללת, היא משתוללת בכל העולם, לא צריך לעשות ניסויים ולהקריב את עצמנו בשם המגפה הזאת. כן צריך לדבר על פיצויים לעסקים, כן צריך לדבר על המצב הנפשי, הכלכלי, על כל הדרכים לפתור אותם. לא צריך בשם הדבר הזה להכחיש מגפה, להתעלם ממגפה, יש פה מגפה. כל הקולות האחרים בעייתים. לא חושבת שמישהו אומר שלא. אוי, יש מי שאומר שלא, אבל הם כמובן מעטים. להגיד שאפשר לשחרר ולהוציא בשם הרצון לעצור את הסגר, לשחרר את החבל, זה גם דבר מאוד בעייתי, כי הוא מתעלם מהעובדה שיש מגפה. כן, אנחנו נמשיך, לדעתי. אפשר לעשות בזה, כן. תיק לשחק משחקים. אם לא תהיה אכיפה שוויונית ואפקטיבית, בבני ברק בדיוק כמו בהרצליה ובראשון, אז לא יהיה סגר בכלל. בזמן שהליכוד עוסק בתכמונים פוליטיים, אנחנו מסתכלים בצורה פשוטה על שוויון ושמירת חיי אדם, כל אדם. לא נתפשר לא בהרצליה, לא בבני ברק. אוקיי, אז לא היה לנו באזר, כן? אבל אל תדאגו, הבאזר יחזור בהמשך, מה שנקרא. אנחנו נמשיך לדבר על הקורונה, שמעתם את בני גנץ, וגם אופיר קודם נגע בזה, בזנב של הדברים שלה. יש לנו, לא רוצה להגיד בעיה עם החרדים, יש לנו אישיו, בוא נגיד, סוגיה עם החרדים. יש לך בעיה עם החרדים, שאנחנו... לא כל כך קשה להגיד. לא לך, לא לך ספציפי. וגם אני חושב שכל מי שיושב פה, אבל אבי, התמונות האלה, ואני לא מאשים אותך, אתה פשוט במקרה חרדי שנקלע לי לאולפן, אוקיי? התמונות האלה, אנחנו כבר אחרי הזמן שאתה אפילו יכול לחפש להם תירוץ. אני רוצה שתנסה להסביר לי... אני אסביר. מה עובר בראש של האנשים האלה? אסביר הכל. רגע, לאט לאט. גפני אמר השבוע בכנסת, אולי את המשפט הכי נכון, שהיו צריכים לשדר אותו בלופים כל פעם אחרי כתבה כזאת שקשורה לחרדים. הוא אמר, יש לנו שתי בעיות, שאנחנו כולם דומים, ושהשמאל מחפש להפיל את נתניהו. זה שני הדברים האלה, הסיבה שאנחנו הולכים עם נתניהו, ואנחנו הקורבן הצמוד אליו. אבי, זה קל, לא בגלל זה עושים חתונות בצאן. ושאנחנו דומים לאותם אלה שמפירים. עכשיו, הנה, קח את הדוגמה של החתונה הזאת, אתה יודע מה? מה זה החתונה הזאת? צד אחד זה תולדות אהרון, אני לא צריך לספר פה לאף אחד מי זה תולדות אהרון, בסדר? חסידות שלא מכירה במדינה, לא מכירה בסמכויות של המדינה, לא הרב קניאבסקי, לא חכם שלום כהן, אף אחד אין לו שם סמכויות, אף אחד אין לו משמעות שם, זה אנשים שרוגמים את החקים החרדים באבנים, בסדר? אין להם שום דבר עם הנציגות החרדית, אין לנו שום השפעה או שליטה עליהם. ואגב, זאת נקרא שהם כאילו התחשבו, okay. כי בתוכניות שלהם היה חתונת אלפים, הצד השני אילץ אותם לצמצם את זה לחתונה גרעינית של איזה 200-300. אתה יודע, פלשמן, מה אני מרגיש מהשאלה שלך? אתה מכיר את זה שכל פעם שיש איזה... אירוע, מתחלים, כן. אז אתה אשם. אז מה אתה רוצה ממנו? הבחור נקלע לאולפן שלך, מה אתה מבקש לגנות? אבל אם זיכרוני לא נותן לי ואני אחזור בלבלבלבלב, 20 שניות אחורה, אמרתי לו, אני לא מאשים אותך, אני רוצה שתנסה להכניס אותי לראש שלהם. בוא, אתה תנסה בתור מישהו לא חרדי להיכנס לראש שלהם. אז אני נכנס לראש ואני אומר דבר מאוד פשוט. ברגע שהתקשורת השמאלנית אומרת חרדים, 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 כל החרדים כמקשה נכנסים למגננה, והם מזדהים עם הקיצוניים שמפרים את הכללים, והם מרגישים צורך להגן עליהם בגלל שזה או זה או שתגנה. עכשיו אומר פה גנץ המצחיק הזה, אומר, אנחנו בעד שוויון ושמירה על חיי אדם. או שאתה בעד שוויון, או שאתה בעד שמירה על חיי אדם. חוק הכנסות בצורה שוויונית, עוד שנייה נגיע לחוק הכנסות. אוקיי, הולך לפגוע בחיי אדם, זאת המציאות. כן, בוא, אופיר. עצם זה שחבר
הכנסת גפני, עם כל הערכתי אליו, חברי הכנסת החרדים האחרים מחפשים תירוצים ולהגיד רוצים להפיל את ביבי, וזאת הסיבה שכולם מדברים על ההפרות שלנו. לא, הם צריכים לקחת אחריות ולהגיד המגזר שלנו באמת בעייתי. לא, אופיר, זה לא הפרות שלנו. חלקו, זה לא המגזר חלקו, שלהם, זה תת מגזר נפרד. לא קשור אליהם, לא קשור לגפני, לא קשור אליי, לא קשור לרוב החרדים. יש להם אחריות, יש להם אחריות כחברי הכנסת החרדים. גם להרג בו, זה לא המגזר שלי, ומבקשים ממני לגנות אותם. אז בוא, בוא, אני רוצה... אלעד, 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 אני אתן לך, אני אתן לך לא לדאוג. זה סיפור שצריך לציבור. לא לדאוג, אני רוצה שנראה גם על מה אנחנו מדברים. אם לא תיתן, אני אקח. אשרי אדם מפחד תמיד, מה שנקרא, תראו מי לא מפחד תמיד, כדי שנוכל קצת להעמיק את הדיון. בוא נראה את התמונות האלה. כן, אלה התמונות שדיברנו עליהן, הם רצים ברקע, אם אתם לא רואים אופיר ואלעד. לזה קוראים חתונה גרעינית. זה התמונות מהחתונה. עכשיו אני רוצה שתתייחס, תנסה, זה מה שאני מנסה להבין, מה קורה לאנשים האלה בראש? זה הרי לא מרד במדינה. זה מתו גם המון חרדים בארץ ובחול מהמחלה הזאת. אתה מצליח להבין את זה? אלעד. אני לא מצליח, אני רוצה להגיד באופן מאוד ברור. אני מסכים עם אבי, וגם אמרתי את זה בכל במה, ואני אמשיך להגיד את זה. רובם של החרדים לא נמצאים במקום הזה. לדבר בהכללות החרדים זה דבר מאוד, אבל יש אחריות לחברי כנסת חרדים ולמובילי דעת קהל בחברה החרדית לגנות את זה ולהוקיע את זה, ולא לתת למיעוט הזה להוביל אותם. ובסופו של דבר התמונות האלה הן תמונות מסוכנות, כי החברה החרדית והערים החרדיות סופרים מתים, ורוב רובם של החברה ושל החיים, אנשים שחיים okay. שם בחברה החרדית מזדעזעים מזה. יפה. אופיר, אני רוצה שאת תובילי אותנו למשהו שהוא כמובן גם בתוך הנושא הזה של הקורונה. חוק הכנסות היום הוא עבר בוועדת החוקה של הכנסת בראשות עמית הלוי, והוא עבר כלשונו לקריאה ועדת חוקה, מה אמרתי? אם זה היה ועדת חוקה, זה יעקב אשר. אני מצטער. עמית החליף את יעקב? החליף את יעקב, כן, זה היה עמית הלוי. למה אתה מבלבל אותי, אבי? וזה יעבור כלשונו לקריאה שנייה ושלישית במליאה, אולי עוד הערב, אבל אני רוצה שנדבר על השערוריה סביב זה, אופיר, הח"כים החרדים, שניסו בכל דרך שלא יעלו הכנסות, לפחות לא באופן דרסטי, ונתניהו שקצת רקד איתם את הריקוד, וגנץ שתנה את המשך הסגר בדבר הזה. קודם כל אני רוצה להגיד מזל טוב לבני גנץ, שסוף סוף פעם ראשונה עומד על העקרונות שלו ואשכרה מקיים, ובאמת לא מוכן להאריך את הסגר אלא אם כן הכנסות יוחמרו. אני חייבת להגיד משהו על חברי הכנסת החרדים, אני לא מצליחה כל כך להבין את זה. האינטרס שלהם צריך להיות שבסוף המגפה הזאת כמה שיותר מהציבור החרדי ישרדו אותה, כמה שפחות מתים. הכנסות הם אמצעי להשיג את זה. כל זמן שלא מחמירים את הכנסות, זה עוד זמן שבו בתי ספר ומדרשות חרדיים פתוחים ומסכנים עוד ועוד חרדים. זה לא נקרא כן, לדאוג לציבור שלך, זה נקרא להיות אופורטוניסט ולסכן החרדית. אותם. סמינרים, אבי. אני חולק עליה לגמרי. אני חייב להגיד משהו. אלעד, אני רוצה, אני חייב להשיב רגע לאופיר פשוט על העניין הזה. קודם כל, גם אני רוצה לאחל מזל טוב לבני גנץ, שגילה את הטריק הכי ישן בספר, להסית נגד חרדים, זה תופס יפה, הוא כעת הלך גם על חוק הגיוס. כל מה שהוא שמע פעם נגד חרדים, הוא כעת מעלה מהאוב, אולי זה יביא לו את המנדט הרביעי. אז כנס זה עכשיו הסתה? אבל הסיפור הוא שגוי פה מתחילת טוב ועד סופו, כי הכנסות לא הוכיחו את עצמם מסיבה אחת, לא נתנו אותם. מותר למשטרה לתת כנס של 5,000 שקל, כן היה מותר לתת היום. כמה מוסדות קיבלו כאלה כנסות? אם המשטרה הייתה מגיעה כל בוקר לכל מוסד כזה ונותנת כנס, זה היה עובד בלי להגדיל ובלי להכפיל. כן, אלעד, משפט לסיום. לא, אני חייב להגיד, המשחק הפוליטי הזה, אני לא מברך על זה את גנץ, המשחק הפוליטי הזה של כנסות וסגר, מדינה לא צריכה לפעול במשחקים הפוליטיים האלה. צריך להגדיל את הכנסות וצריך להאריך את הסגר, אם זו המלצת משרד הבריאות. והגיע הזמן שהפוליטיקאים, גם גנץ וגם נתניהו וגם חברי כנסת החרדים, יתחילו לדאוג לבריאות הציבור ולא להתנות את הדברים האלה במשחקים פוליטיים מגוחכים. למה עוד הגיע הזמן עכשיו, לא אופיר, כי הגיע הזמן אחר. תוכלי להסכים איתו בזמן הפרסומות שאנחנו עומדים לצאת אליהם, ונחזור עם עוד נושאים ועוד דברים מעניינים, ואני ממש ממליץ לכם ללכת פרסומות, וחזרנו. תודה שחזרתם אלינו, ותראו מי עוד חזר אליי, פטיש האהוב שלי, ואנחנו עכשיו נשתמש בו כדי להמשיך עם אביחי מנדלבליט. במרבה הצער, אנחנו נתקלים מעת לעת, במיוחד בזמן האחרון, בניסיונות לנצל את ההתבודדות הקשה והמורכבת עם נושא המאבק בקורונה,
על מנת לפגוע בגופי החוק והמשפט ובלגיטימציה של עבודתם. בחלק מהמקרים אנחנו נתקלים למרבה הצער בהפצת מידע כוזב, בהתחת הכפשות חסרות כל בסיס, ובעלת טענות חסרות שחר ואחריות שעולות, לעתים עד כדי עלילת דם של ממש. זה היה היועץ המשפטי לממשלה היום, בכנס של העמותה למשפט ציבורי. נשמע כמו משהו שצריך לבדוק מה בדיוק קורה בעמותה הזאת. לא רומז לכלום, אבל בואו נבדוק את העניין הזה, מעניין אותי. לא, אני יודע מה קורה של פליישמן, זה די פשוט. חברה של אקדמאים, שמאלנים, מלקקים לארון ברק. אני לא יודע, אני לא מכיר. מדי פעם מגיע לשם איזה אביעד בקשי גם, אבל זה בגדול המסגרת. אין לי אבל, אני צריך להציג פה. צריכים לדעת מה זה. חברים, מה זה השכונה הזאת פה? כל הבן אדם להוביל. סוף היום, סוף השבוע. מה שרציתי להגיד זה שמנדלבליט דיבר היום בזה, וכהרגלו דיבר על כמה מכפישים את מערכת המשפט. אגב, תנו לי לתת לכם טיפ לכולכם. אם מישהו אומר מתיחים ברפש וזה וזה וזה, אבל לא נותן דוגמה, הוא מסביר מי עושה את זה, אל תאמינו לו כל כך. עכשיו זיו. טוב, זה קצת... חיכית כל כך יפה, קדימה. התפרצתי כל כך יפה. כן, בדיוק. זה די מביך שהאיש הזה שתחת הנהגתו מוסמסה לחלוטין, היחידה, נציבות הביקורת על הפרקליטות, ידע לחלוטין את שיניה, את כוח החקירה שלה, האיש שלא מאפשר את הרפורמה במח"ש, האיש שבולם לחלוטין כל ביקורת מעשית, חוקית, סטטוטורית, עכשיו בא ולוקח לנו את כבשת הרש, הדבר היחיד שיש לנו זה לבקר אותו. עכשיו, קלישאה, אני חושב שמיוחסת לפוליאון אומרת, אתה רוצה לדעת מי שולט, תבדוק את מי, נגד מי אסור להעביר ביקורת. אז בוא, לא מדובר בהסתה, לא מדובר בעלילות דם. בסופו של דבר, הסתה היא מילה שיש לה משמעות משפטית, ואני מצפה מהיועץ המשפטי לממשלה לנקוט קצת יותר זהירות כאשר הוא משתמש במונחים משפטיים, ומייחס למי שמבקר אותו עבירות פליליות כאשר אתה עומד בראש התביעה. הסתה זה לא, עם כל הכל. או להצמיד מאבטחים. אלעד. מה זאת אומרת הסתה עם זה? הסתה היא דבר, היא תיאור. היא לא כל דבר הוא אמירה משפטית. אם אדם מרגיש שיש נגדו הסתה, הוא יכול לומר שיש נגדו הסתה. לא... בוא, גם לא צריך לשפוט מילים. וגם פליישמן, רפש, כן, מטילים רפש ביועץ המשפטי לממשלה, מטילים רפש בפרקליטות. אני מוכן לשמוע, רק תגיד לי מה הרפש. בסדר, גם מטילים רפש בפוליטיקאים. אני רוצה לשמוע. נכון, גם מטילים רפש בפוליטיקאים. תן לי דוגמאות, תן לי דוגמאות. מה זאת אומרת? אין לי דוגמאות. במשך למעלה משנתיים יש הטלת רפש קיצונית בפרקליטות, בעצם משפטית. חברים, שימו לב השיעור. השיעור של שנייה, אלעד, אלעד. אלעד, רגע אחד. לא, אבל אלעד, תן לי לדבר. אנשים חיים פה במדינה הזאת. אנשים מבחינים. תביאו את המצלמה עליי. הנה ראיתם שיעור לדבר מאוד קל. כמה זה קל? מטילים רפש וזה. ואז תשאלו תמיד. תן לי דוגמאות לרפש, ותגלו שאולי אין כל כך הרבה דוגמאות. אופיר. מה זאת אומרת? אין דוגמאות. תן לי דוגמא. מעל במת הכנסת, דוד אמסלם יושב. מה? ישב כל שבוע בזמן המליאה, וקרא בקריאות גנאי ובמילות גנאי. מה? בוא, אנחנו... מה? תגיד לי מה. אני חושבת שלהגיד שיש אכיפה בררנית, ולהגיד שהיועץ המשפטי מונע ממניעים פוליטיים בחלק מהמקרים, זו לא הסתה, זו ביקורת שהיא לגמרי לגיטימית. לרדוף אחריו לסופרמרקט שלו, או לבית כנסת שלו, זה נגיד כבר הרבה פחות לגיטימי, אבל אני חושבת ש... אבל אני חושבת, שנייה, אבל אני חושבת שמה שמנדלבליט אמר היום, זה מצחיק, כי כאילו בסוף זה יכול להיות אתמול, זה יכול להיות לפני שבוע, וזה יכול להיות בעוד חודש, זה יכול להיות בגלל הקורונה, זה יכול להיות בגלל המשפט של נתניהו, וזה יכול להיות בגלל השלג דאשתקד. כל פעם יש תירוץ אחר, למה הוא חושב שאנשים משתמשים באותו תירוץ כדי להכפיש את הפרקליטות. לא. יש אוקיי, ביקורת, אבי. והפרקליטות עושה דברים שהם לא בסדר, צריך לדבר על זה. אני מסתכל על הווידאו הזה בזווית שונה לגמרי. אתם ראיתם פה נושא לדיון, אני ראיתי פה דמות מצוינת לארץ נהדרת. ואז נזכרתי שמאז שהוא הגיש כתבי אישום נגד ראש הממשלה, האיש הזה נעלם ממסך ארץ נהדרת. בטוח? כן, לא עקבתי. כמעט ונעלם. מי שכן למשל מככבת, כי יש לה כנראה הרבה יותר השפעה ממנדלבליט על המדינה, היא אסנת מרק למשל, אוקיי? כן, היא חובה. בחיים לא ראיתי מישהו צופה כל כך באדיקות בארץ נהדרת. תורמית מגזרית, אסטרית, שלא מייצגת יותר משני, מאף אחד שגר ממזרח לנדיקה. לא, אני חושב, אני אגיד לך למה אני כן מסתכל עליו, וכי סוג של ניסיון להיות כאילו אובייקטיבית, גם בתוך התקשורת הכללית, שכביכול כולם יודעים שקצת מוטה לשמאל, כאילו יש איזו פינה אובייקטיבית. אוקיי, אני רוצה לשאול את אלעד. וזה גם... שנייה, אני רוצה לשאול את אלעד עוד שאלה, עוד בהמשך, כי אני צריך קצת להעיר פה את השמאלני, אין מה לעשות. האם תוכל לתת לי דוגמה הפוכה, שמתישהו מנדלבליט יצא החוצה ואמר, חברים, טעינו ב-XYZ, חברים, אנחנו צריכים לתקן את ABC. תן לי דוגמה כזאת למנדלבליט, אתה יודע מה, גם שי ניצן, גם משהו. אתה רוצה שאני...
אני לא פרקליט הפרקליטות, אני לא יושב ואסביר שהכל מושלם, לא בבגץ, לא בבית המשפט ולא בפרקליטות ולא אצל היועץ המשפטי לממשלה. הכל בסדר. אני רק אומר שגם אי אפשר לעצום עיניים ולא להגיד שיש פה הטלת רפש ושיש פה הסתה. הבנו, ואנחנו נתקדם, נטיל רפש ביום שלישי בשבוע הבא ייסגרו הרשימות לכנסת והבלגן בימין עדיין חוגג. במקום לעשות את הדבר המתבקש ולרוץ ברשימה אחת, מפלגות הציונות הדתית רבות ביניהן על מקומות לא ממש ריאליים. חגית משה מבקשת לעצמה את רשות הרשימה, בצלאל סמוטריץ' אפילו לא מתקשר לבן גביר לשיחת מסע ומתן. ואיך זה ייגמר בסוף? בתקווה שלא מתחת לאחוז החסימה. אוקיי, ימין אמנם לא מפוצל ולרסיסים קטנים כמו השמאל הישראלי, אבל עדיין יש פיצול. סמוטריץ' נפרד מבנט, בן גביר, בלון אליום כרגע, מסתובב שם באזור, עוד מעט תיתקע בתקרת הזכוכית שלו, וסמוטריץ' לא עונה לו, גם לא מתקשר אליו, וחגית משה ממפלגה ששווה 0.01% הסקרים מתחת לאחוז החסימה, 3, דורשת 0.3, יאללה. אבל היא גם שווה מיליון שקל בכספי מימון מפלגות. זיו, כנראה לא יהיה איחוד, אבל האם זה באמת מסוכן או שזה מהלך נכון? אז לא, בוא נתחיל מזה שהפיצול בין בנט לבין סמוטריץ' הוא מהלך מבורך, כי יש אנשים שמצביעים לסמוטריץ' ולא מסוגלים להצביע לבנט, ויש תומכי בנט שלא מסוגלים לסבול את סמוטריץ', והפיצול הזה בסוף הוא טוב לימין. למה סמוטריץ' לא עונה לטלפון של בן גביר? זה נשגב מבינתי. אם האיחוד הזה לא יקרה, אולי הוא קיצוני מדי בשבילו. אולי הוא שיעשו בלוק טכני ושיתפצלו אחרי הבחירות, כמו שהיה בכנסת ה-18, בדיוק ככה היה בבחירות 2009. אם הם לא יתאחדו, אף אחד מהם כנראה לא יעבור את אחוז החסימה, ולא תהיה קואליציה של 61. צו השעה הוא ששניים אלה יתאחדו, שיפתרו את הבעיות ביניהם, שיעשו ריץ' ראט, שיש אלקטורט לגיטימי לאיתמר בן גביר, הוא לא אני, הוא לא בצלאל, הוא לא המצביעים של בנט, אבל הוא נמצא שם, צריך לכבד אותו ולהכיר בזה שהוא קורא. אלעד, השנקל שלי הפוך, אגב, ממך. עוד שנייה נגיע לשנקל שלי. אם אפשר אם אפשר להתערב באיך הימין מחלק את הקולות, אני רוצה דווקא להחמיא לבצלאל סמוטריץ', אני חושב שהוא אחד הפוליטיקאים הכי מבריקים שקיימים היום. היציאה שלו מבנט היא נכונה, הוא הבין שבנט נטש וזנח את הבייס של הציונות הדתית, הוא הבין שהבייס הזה נמצא איתו, הוא עשה מהלך נכון, הקמפיין שלו נכון, הוא אמיץ, והדרישה של חגית משה להוביל, ברור שהיא דרישת מסע ומתן משונה, סמוטריץ' יודע את זה, ובפעם הקודמת אני מזכיר לכם שהאיחוד נסגר מה שנקרא על מדרגות ועדת הבחירות ב-10-12, זה יכול לקרות גם הפעם, סמוטריץ' ידע להוביל את האירוע הזה, רואים, הוא פוליטיקאי מצוין. אבי. קודם כל הזדמנות להגיד מזל טוב לידידינו שמחה רוטמן על שיבוץ ובחירה ראויים. לדעתי הוא מביא לסמוטריץ' יותר קולות מחגית משה ומאיתמר בן גביר ביחד. זה לא עכשיו, אני אגיד משהו. איתמר בן גביר במחילה לא שווה היום אלקטורט גדול, אני מאוד אוהב אותו, אני מאוד הייתי רוצה לראות אותו בכנסת, זה כנראה לא יקרה בשנים הקרובות. סמוטריץ' לא צריך אותו, וגם לא את חגית משה, עם כל הכסף והענה והאות בית שהיא מביאה בפתק. אם הוא חכם, הוא ממשיך לחפש שיבוצים שווים. יש אפילו דיבור עקיף על איזושהי, אולי אפשרות לבלוק טכני עם אגודת ישראלים וכאשר, אבל אני חושב שסמוטריץ' עובר את אחוז החסימה בענק. אופיר, באמת, אני רוצה לשאול אותך, לא ועוד פעם, אני מתייחס אלייך כאופיר, באמת אני אומר את זה, וזה חשוב לי להעביר את זה. כל טוב. את רואה איזשהו סיכוי לאיחוד אחר שאנחנו לא צופים, כי בהיגיון שלי יכול להיות שיהיה איזה איחוד תקווה חדשה בנט, בקצרה. תראה, אני עכשיו אענה על זה כאופיר, ולא קבעת של דני ברור, דיין, ברור. אני מאוד מקווה שלא. אני חושבת שקודם כל זה מסוכן, כי בנט הוכיח בעבר שיש לו ניסיון אם לא לעבור את אחוז החסימה. אז אני לא מהאנשים שנוטים להפריז בערך של המפלגה שלו. ודבר שני, אני חושבת שאני מקווה לפחות שתקווה חדשה, לפחות okay. לפי התוכנית הכלכלית שהם מוצאים בימים האחרונים, הולכת למקום קצת יותר ליברלי מהגוש דתי בנט סמוטריץ'. אוקיי, לא יקרה, אז אנחנו יכולים להתקדם. כל מיני שברי אחוזים, או לא מגיע לאחוז החסימה, אני חושב שהוא פשוט צריך לפרוש. לעשות טובה לעצמו, למדינה ולפרוש, אין טעם בבזבוז הקולות הזה. כולל רון חולדאי, כולל בני גנץ, כולל אופיר שלח. כן, אני חושב שכן, אנשים ראויים, אבל לא תמיד פוליטיקה זה מצליח, את יודעת את זה, זה עסק יותר מסובך.
זה היה ניצן הורוביץ, יושב ראש מרץ, דווקא מפלגה שיציבה מעל אחוז החסימה, קורא לכל מי שמתחת לאחוז החסימה בקוש המרכז שמאל, פשוט לאסוף את הפקלאות ולעזוב. יכול להיות שגם רון חולדאי יצטרף לרשימה הזאת, שכבר כוללת אנשים כמו ירון זליכה ובוגי אלון שכמעט נמחק, ותנופה של אופר שלח והמפלגה שהקימה המחאה החברתית. ומכיוון שאנחנו עברנו לשמאל, אנחנו עכשיו נתחיל עם נציגנו בשמאל אלעד, אתה גם, אני חושב, קצת מעורה טיפה יותר מאיתנו במה קורה מאחורי הקלעים. מה הסיכוי לפרישות ומה הסיכוי לאיחוד? סיכויים לפרישות, אני קראתי ממש לפני השידור בגלובס, שחולדאי שוקל לעשות את מה שעשה ברק במחנה הדמוקרטי, שהבין שהמפלגה שלו לא מתרוממת, נתן למרץ את ההובלה והלך למקום עשירי סמלי, אז בגלובס מדווחים היום שחולדאי בכיוון הזה. אבל אני חייב להגיד לך, יש משהו במה שניצן גם אומר. בסופו של דבר, יש אנשים שהחליטו שהם ראויים להוביל והם ראויים להניג והם צריכים מפלגה משלהם. הציבור חשב אחרת, וזה לא נכון בהכרח לכפות עכשיו את קיומם ואת מפלגתם בתוך המערכת הפוליטית. אופיר. אם הציבור לא חושב שזה קיים וזה לא מתרומם, טוב, אז תודה בשלום. אני רק רוצה לנצל את ההזדמנות המצוינת הזאת להרים לגוש הימין. אנחנו מדברים פה על מפלגות בימין שמשיגות 20, 30, 14, 15 מנדטים. בסוף כאן מסתכלים כבר סמכה במחנה השמאל, כגורו, כבן אדם מצליח להחזיק את הראש מעל אחוז החסימה, וזה לא פחות ממדהים בעיניי, שהוא נהיה מייצג האליטה של גוש השמאל. לא, הוא לא מייצג האליטה, הוא מייצג מפלגה שהיא כרגע יציבה. אגב, אני לא יודע אם היא תעבור את אחוז החסימה בסוף הבחירות, אבל היא כן מפלגה... אבל היא כן מפלגה עם בייס יציב. ואגב, מרב מיכאלי גם הוכיחה שמגרדת אחוז החסימה. בסדר, מרב מיכאלי גם הוכיחה שמפלגת העבודה עכשיו, שיש ערך למפלגות אמיתיות שורשיות. קודם כל, אני חושב שזליכה יפתיע. אם יש מישהו בכל הקבוצה הזאת שלדעתי יפתיע, זה זליכה. אני שומע הרבה אנשים חברים בשמאל. אני מזכיר סך בין 220 ל-260 אלף קולות. אין ספק שאם הוא יושבע לכנסת, זה יהיה מאוד. 150 אלף קולות, אתה עובר את אחוז החסימה. זה פחות או יותר הרף. תלוי, כן. פעם אחרונה הם 49. זה אמור להיות בערך הרף. עכשיו, בנט נפל על 1,400 קולות. היה לו, אז היה 140 אלף, קיבל 138, משהו כזה. עכשיו, הרעיון הוא כזה, בגדול, מתוך כמה מפלגות, יש 10 מפלגות שרבות על משהו כמו 20 ומשהו מנדטים, רק שנקבל אינדיקציה, בסדר? אנחנו יודעים כמה לפיד לוקח, כמה איווט לוקח, נשאר עוד 10 מפלגות בערך על 23-24 מנדטים. זה אומר שלפחות 4-5 יפלו. תמר, אני רוצה הערכה. הפנטזיה של הימין, שהמצב פשוט... בוא ניתן לזיו כדי שנספיק אותו. פשוט יישאר כך. מה שאנחנו רואים זה התוצאה של העובדה של השמאל מבחינה אידיאולוגית וערכית, אין מה להציע. זו השורה התחתונה, הוא לא מעניין את הציבור הישראלי. הגלריה הרלוונטית היחידה היא של המרכז וימינה. זאת המציאות, ככה זה נראה, ואנחנו צריכים לברך על הזמן הזה, אבל לזכור שלא לעולם חוסר. אני לא חושב שזו המציאות וככה זה נראה. בסופו של דבר יש התכנסות בשמאל. בבחירות האחרונות ההתכנסות הזאת הביאה סביב 40 מנדטים לכאן ולכאן, וזה גם, והפעם זה גם התכנס לאנשהו. התכנסות זה ממש מחמאה. הסגנון והדרך החדשה שמוביל אותה חברנו מנסור עבאס היא לא נכונה. אמרנו את זה גם בפניו ואנחנו התווכחנו על הדרך הזאת. אי אפשר להאמין לנתניהו במילה אחת. כל ההבטחות שלו זה הבטחות שווא. אוקיי, זאת הרשימה המשותפת. אגב, בשלושת הסבבים האחרונים, הייתה ככל הנראה המפלגה הכי חשובה מבחינת התוצאה שלה, כי היא בסוף זאת שמנע מנתניהו את ה-61 בתוצאות די מריבות. ואולי נתניהו למד לקח, והוא ממשיך להסתובב לו בארץ, בין יישובים ערבים, היום הוא היה בנגב, אנחנו עוד שנייה גם נראה את זה, אנחנו יכולים לראות את זה, בוא נראה את זה. מי שלא מכיר במדינת ישראל ולא מכיר בזה, מבחינתי הוא לא שותף. אבל כל האחרים, אני אומר לכם, אל תהיו שותפים. זה לא רק שותפים. תהיו חלק ממפלגת השלטון. חלס, גמרנו, בס, נגמר. נגמר הסיפור, לשבת בצד, לקוות שהמפלגות הצדדיות האלה, שלא מביאות כלום, זאת או זאת או זאת. למה? תהיו חלק מרכזי. כנסו לליכוד. זהו, לא למד להגיד בערבית. זיו, יש בי חשד שמקנן בי שנתניהו לא באמת בונה על קולות מהמגזר.
הוא בונה על זה שהם פחות יצביעו, והוא יפצל אותם, ואז הם יהיו גוש פחות דומיננטי. אז בואו נתחיל מזה שההישג הגדול של פיצול הרשימה המשותפת. כן, הישג פוליטי. ככל הנראה קורה, והדבר הזה עשוי להיות באמת קו פרשת המים של הבחירות לכנסת ה-24, מה שיבטיח רוב דומיננטי לימין. אבל חשוב להבין שלא מדובר בפוליטיקה קטנה. יש התכנות, אנחנו עדיין לא יודעים מה היא, שהסכמי אברהם באמת הביאו לשינוי אמיתי בציבור, והמוני האזרחים הערבים בישראל הבינו שהדרך של תמיכה בגזענות הפלסטינית, בלאומנות הרדיקלית הזאת, באנטישמיות שמובעת מעל במת המליאה, לא הובילה לשום מקום, ומעבר לחבירה למפלגות הציוניות באמת, בעקבות הסכמי אברהם. יכול להיות שהדבר הזה קורה, יכול להיות שהסקרים הפנימיים של הליכוד אומרים את הדבר הזה, ולזה נתניהו נותן הזדמנות. אופיר, את קונה את הקמפיין הזה? אני לא כל כך קונה את זה, אבל אני חושבת שגם אם אני קונה אותו וגם אם לא, זה דבר חיובי מאוד. אני חושבת שגם אתמול אנחנו ראינו את הסקרים בנוגע לחרדים, שאנשים מדברים על זה שלא רוצים קואליציה עם חרדים יותר. אני חושבת שזה אולי תחילת התהליך של התפרקות המפלגות הסקטוריאליות. הגיע באמת הזמן שאזרחי ישראל הערבים ישתלבו במפלגות הגדולות. אין סיבה שהם יהיו סגורים במפלגה נפרדת משלהם, שמסרבת לקחת חלק בממשלה. יש אזרחים ערבים. הרשימה המשותפת היא לא דבר שהיה קיים לפני שכפו אותה באמצעות החוק של ליברמן להעלת אחוז החסימה. בסדר, אבל גם לפני זה המפלגות הערביות לא בדיוק ססו להיכנס לממשלת ישראל ולהמליץ על ראש הממשלה. אבל בתוך המפלגות הערביות יש כל מיני תפיסות שונות. ואגב, זה בסופו של דבר לא הסכמי אברהם ולא נתניהו, זה בסופו של דבר מה שגורם לקרע בתוך המשותפת. חוסר היכולת שלהם להסתדר וחוסר היכולת שלהם לעשות את הדבר הזה גרם לאכזבה. הם קיבלו אמון גדול והם לא הסתדרו ביניהם והם רבו, ויש שם חילוקי דעות אמיתיים בין תפיסה שאומרת בואו נשתלב ובין תפיסה שאומרת בואו נתבדל, וזה אחד הדברים שמייצרים את הקרע בתוך הרשימה המשותפת. בסופו של דבר נתניהו, בוא ניתן להביא, יש דבר אחד ראשוני שנתניהו כבר השיג, וזה רואים את זה גם בכל הסקרים, ירד הגוש הערבי, ירד מ-15 ל-10. עכשיו החמישה מנדטים האלה שלא הצביעו, הם לא הולכים, לא עברו לכחול לבן או לחולדאי, הם נשארים בבית. לא, פשוט חלוקת הקולות משתנה. המעבר, כן. זה אומר שני מנדטים אוטומטית שכבר עוברים לגוש הימין סטטיסטית, כי כן. חמש מנדטים בוזבזים, אז עוד שתיים לגוש, זה כבר רווח ראשוני. אם הוא יצליח להביא עוד שני מנדטים שתביאו לקוד, אם אחת מהרשימות לא תעבור חסימה, זה עוד רווחים נוספים שיכולים להיות פה. זה נשמע מפוקפק. חשבונייה במוח, מעביר את המנדטים. זה פה, אתה חושב, מה אתם חומבים לכאן? עברנו חמישה משטרים של בחירות בשנתיים האחרונות. חרדים מהאייליסט יש פה, למד לימודי ליבה, שולט בסטטיסטיקה, ועוד כל זה בלי לימודי ליבה. אתה יודע מה הכלל הראשון בלימודי ליבה? לישון בשיעור. חייבים להתפרנס, לצאת את הפרסומות, ואז אנחנו נחזור עם עוד ליבה. פרסומות וחוזרים. ועכשיו, אם התגעגעתם לנטבג, או שדה דוב שבעצם כבר לא קיים, או שדה התעופה עובדה, או יש גם שדה בראש פינה ובחיפה, ייתכן שעוד מעט תצטרף חדש, כי נתניהו מבטיח הבטחת בחירות נוספת. שימו לב לזה. להביא לבחינה מחודשת של הקמת שדה התעופה הבינלאומי כאן במרכז הנגב. אני הולך למנות צוות מומחים, אני מבקש שיתנו לי המלצה מחודשת. אני לא קובע מה היא תהיה, אבל אני מבקש בחינה מחדש של כל הנושא הזה. בתוך 90 יום אני מקווה לקבל את ההמלצה הזאת. אני לא מוותר על הנגב. אז ראש הממשלה נתניהו מבטיח שהוא יקים צוות מומחים שיבצע בדיקה מחודשת ויגיש לו המלצה שהוא לא ידע מה היא, ואולי תמליץ להקים שדה תעופה בינלאומי חדש בנגב, כי נתניהו לא מוותר על הנגב. אבי, אני אגיד לך את האמת. ראיתי דברים אמינים יותר בחיי. מורשת בן גוריון. כן. אני אחרי שנה שאני מקורקע, לדבר איתי על שדה תעופה זה סתם, זה באמת לעג לרש כזה. אני ב-2016 לא הייתי בנתב"ג. אז בוא, לא נתחרה. כן, זה עושה רע לדבר כעת על שדות תעופה, לא תזמון אידיאלי. לא, אז אני אדבר עם מישהי שדווקא בילתה הרבה בשדות תעופה בשנים האחרונות. זאת אופיר, שטסה לניו יורק לצורכי יותר מדי. אין דבר כזה יותר מדי, אופיר. אבל יש הכי טוב בארץ. בואי, זה לא אמין, אתה רואה, זה לא אמין, תסתכל עליה, כן. לא אמין. את כבר מדמיינת את עצמך, נוחתת שם? צוות מומחים שיגבש המלצות תוך 90 יום, כאילו אין קורונה, אין משבר בריאותי, כלכלי, באמת 90 יום זה כל כך דחוף להקים שדה תעופה בינלאומי תוך 90 יום. לא, מצד שני האבטלה מאוד גבוהה, נוכל להשיג כאן עוד כמה אנשים בוועדה הזאת.
כן, בהחלט. אנחנו נעסיק, מיד אחרי הבחירות יהיה סיפוח, אחרי זה ניר ברקת יהיה שר אוצר, אחרי זה פייגלין יקבל תפקיד משמעותי בממשלה הבאה, ומיד לאחר מכן יוקם שדה התעופה בנגב. הבטחות הבחירות של נתניהו תמיד באות ומתממשות. אני גם חייבת להגיד משהו, אני... בוא נדבר שנייה לגופו של עניין. בסופו של דבר, קורונה הכניסה את הקורונה. חברים בתל אביב, יש פה אדם לא ציני, בוא נראה מה הוא אומר. לא ציני, הקורונה הכניסה את עולם התעופה לשידוד מערכות מוחלט, הסכמי אברהם שמחוזר אליהם שוב, מאפשרים לישראל למצב את עצמה באמצעות המיקום הגיאוגרפי שלה כתחנת מעבר בין אירופה לאסיה. שדה תעופה כזה שלא יהיה בהכרח שער לישראל, אלא תחנת מעבר שכזו יכול להביא לצמיחה כלכלית מטורפת. ואגב, נפילה וקריסה של תשתיות תעופה במדינות אחרות בגלל הקורונה, בגלל המלחמות שיש באזור, בגלל קריסה כלכלית במדינות שונות שאנחנו עדיין לא יודעים מה יהיו התוצאות שלה. הדבר הזה הוא הזדמנות אדירה. ההבטחה הזו היא הבטחה ראויה. האם ועד כמה הייתם ומה שאתם מוזמנים לחזור לשחקה? אופיר, עכשיו את הדברים הלא צעילים שלך. אוקיי, דברים ממש לא צעילים. תראו, אני שירתתי באוגדה 80 ליד אלת כשפתחו את שדה התעופה רמון. קודם כל, שדה התעופה רמון מיועד להיות די קרוב לשדה התעופה שאני מבינה שהבטיחו להקים פה, ואף אחד לא רוצה לטוס לרמון. למה? כי זה לא קרוב לכלום. זה לא קרוב למרכז, זה לא קרוב לאילת, זה פשוט לא קרוב לכלום. אין שום סיבה שאנשים ירצו לטוס לשדה תעופה שהוא עוד יותר באמצע שום מקום. הנגב חשוב, יש דברים, יש דרכים אחרות לפתח אותו, אם זה חקלאות, אבל ראשית כל התיישבות, כדי שלאנשים תהיה סיבה להגיע לשם בכלל. שדה תעופה בינלאומי שאין סביבו שום עיר, אין לזה התכנות ואין בזה שום היגיון. כן, אפשר להמשיך מבחינתי אם בא לכם שם בקונטרול. היה משהו משעשע שקרה לנו במהלך הצילומים, שכבר התחילו להגיע הרבה מאוד תגובות, וכבר חלק מהנועל זה גם קצת להבות את מערך ההבטחה על האולפנים, וישבנו שם בהפסקת הצהריים, שפתאום הגיעה קבוצה של חרדים, שהלכה לכיווננו, והמאבטחים ככה זינקו, ולקח כמה שניות עד שהבנו שזה הקאסט של זהו זה, שצילם מערכון החרדים באולפן ליד. זה עורך ארץ נהדרת מולי סגב, הוא כמובן מתייחס לשידור אתמול של ארץ נהדרת, בו הופיע דמותו של הרב קנייבסקי, דבר שיצר כעס די בולט בחלק מהמגזר החרדי, גם שלחו הודעות לשחקנים, ליוצרים, לכותבים, לכל מי שאפשר, והיה גם קצת איומים, קצת אולי מוגזם סיפור הבטחה. אז אני אגיד לך, כשאתה מכיר את הסיפור, יש סיפור על הזקן של העיירה, שהילדים שיחקו לו מתחת לבית, אז הוא סיפר להם שמחלקים סוכריות ברחוב ליד, ואז הוא אמר, רגע, יש סוכריות, אני גם... בדקנו, זה היה פייק. לא היה רצח ולא חשש ולא זה. אז אותו דבר כאן בדיוק, אף אחד לא מאיים עליו. זה כמו כל הפעמים שמצמידים מאבטח, מגבירים את ההבטחה על גורמים בפרקליטות, ובזה אין צורך בהבטחה, זה אותו מאבטח מסכן מובטל שמסתובב מאחד לשני. שום דבר, אף אחד לא היה פוגע בו בשום צורה, ואף חרדי לא מעניין אותו מה מולי סגב, אומר או חושב. עכשיו לגופו של עניין, וזה חשוב, זה כן נקודה חשובה. הסיבה שהיה איזה סוג של אליום על הדבר הזה, זה לא בגלל שלרב עצמו הנושא הזה מפריע, זה קשקוש, הוא היה לו מושג מזה. יותר לצל שהוא לא יודע שזה כן, כבר. לא יודע, ספק ביניי אם הוא מכיר את קיומו של הערוץ בכלל, אוקיי? הנושא הוא אחד, יש איזשהו טאבו שלא נוגעים במנהיגים רוחניים, אוקיי, עד שם. עכשיו, איפה אתה רואה שהשמאל מכבד את זה? על אהרון ברק לא היה להם דמות מעולם. אהרון ברק, האיש הכי משפיע במדינת ישראל ב-30 שנה האחרונות, לא היה להם דמות בארץ נהדרת. אתה לא פוגע במנהיג רוחני של מחנה הנכון. כשזה מגיע למנהיג רוחני של מחנה אחר, אז אין בעיה לצחוק עליו, הרט עליו וזה. זה נושא שמציק לי. זה לא נקודה. הנקודה היא, וכשמסתכלים על הסתירה של ארץ נהדרת, ועל כל תוכנית הסתירה בישראל, ובמידה רבה גם בעולם, אתה רואה, הם צוחקים על שמאל ועל ימין. כשהם צוחקים על השמאל, הם צוחקים על מבטא, על לבוש, על רישול בבנדים. מגמדים את זה. כשהם צוחקים על הימין, הם מוקיעים את האידיאולוגיה בצורה כל כך שפלה. עליהם הם צוחקים, עלינו הם לועגים. עכשיו אני נשאר לשאול רק כמה אחוז מתוך תעשיית ההבטחה הישראלית מתפרנסת משמאלנים שנעלבו. זו שאלה מעניינת שצריך לפי השנה האחרונה אחוז גבוה מאוד. נעשה כל כך הרבה סדר. דבר ראשון, סאטירה, תפקידה לנשוך, לצחוק ולבקר את השלטון. מה לעשות? 40 שנה שלטון פה זה ימין. דבר שני, אהרון ברק לא רלוונטי, 30 שנה בערך. זה לא נכון. סאטירה עוסקת באקטואליה.
וארץ נדרת לא חסכה אף דמות ולא פסחה על אף אחד, לא על דורית בייניש ולא על מנדלבליט ולא על מי שאתה לא רוצה. היא פסחה. ואני מבין למה היא פסחה. שנייה, לא, אני אגיד לך על מי היא פסחה, ואני מבין גם למה. רגע, אני אתן לך. אלעד, אתה חייב לתת, אבל שיהיה פינג פונג. הבנתי, אני חייב שיהיה פינג פונג כשאני רוצה טיפה לעלות קומה. הם לא יצחקו לדוגמה, וזה אני מבטיח לך, ושנינו יודעים למה. על השייך לא משנה מי הוא, אם הוא יפסוק דבר כזה, כי הם יהיו שחוטים אחר כך ברחובות, ובאמת יהיו צריכים הבטחה. אז אולי זה לא באמת אומץ, אולי זה קל. אוקיי, אז אשרנו, אז אשרנו, ואשרי החברה החרדית, שהם יודעים לכעוס, בלי להיגרר לפסים אלימים. אפשר פשוט לסכם שמותר לצחוק על הרב קניבסקי, אם הוא שם את עצמו בעין הציבורית, ומותר לצחוק על אהרון ברק, שבניגוד אליך, אני חושבת שאם הוא לא מפסיק להתבטא לרגע, אז גם עליו מותר לצחוק. ברור שמותר לצחוק עליו, אני פשוט לא מוצא כאילו סיבה רלוונטית לתוכנית שעוסקת באקטואליה, אבל אם אתם רואים, בבקשה, אני לא חושב שאני אשימוע הבא, ואני אגיד דברים הרבה יותר חריפים מזה. חגי אלעד צודק בדברים שהוא פרסם. מדינת ישראל מקיימת משטר אפרטהייד בשלחי הגדה המערבית. יש שם מערכת של חוקים כפולה, מערכת של חוקים לישראלים, יהודים, ומערכת ערבים, לערבים, משטר צבאי. זה היה רם כהן, מנהל תיכונת, שהוא, אני מתחיל לחשוד שהוא מאוד אוהב את תשומת לב, כי הוא כל פעם חייב להידחף גם למקומות שהוא לא קשור אליהם, והוא מתייחס לשימוע שהוציאו למנהלי בית הספר הריאלי בחיפה, בגלל שהם הזמינו את ארגון בצלם שטען שישראל היא מדינת אפרטהייד להרצות שמה, זה השר יואב גלנט. אני לא אוהב את זה, אין לי בעיה לשמוע אותם, ואפילו לדעתי טוב לשמוע אותם, זה... טוב, קודם כל הוא צודק, ישראל לכן מדינת אפרטהייד, ויש שם חוקים נפרדים ליהודים ולערבים. העובדה שצהל אוכף בצורה גזענית את האיסור על כניסת ישראלים לשטחי A ומתיר כניסת ערבים לשם, זו אכן מדיניות גזענית של אפרטהייד, וצריך להילחם נגדה, ואני מפרגן לרם כהן שעלה על זה. לגופה של סוגיה, בוודאי ששר החינוך גלנט נהג כחוק כאשר זימן אותם לשימוע, כאשר אסר את הדבר הזה מלכתחילה. אני נורא נורא מוטרד מרן ארז, איש הסתדרות המורים, איש ארגון המורים, סליחה, שמתיימר לייצג עשרות אלפי מורים ששותקים מול ההתייצבות שלו מול ארגון, מאחורי ארגון אנטישמי כמו בצלם. אני מצפה מהמורים להדיח את האיש המושחת והנהלך הזה. באותו רגע לא יעלה לדעת שבשם המורים שמחנכים את הילדים שלי, יינתן גיבוי לארגון אנטישמי. כן, אלעד. קודם כל, אני חושב שבצלם מודה לכם, רם כהן מודה לכם על הפרסום, על התעודה של דוח שלא שמעו עליו בתקשורת הישראלית, וכעת מקבל במה בכל מקום. לגופו של עניין, לא, בואו, הסתימת פיות הזאת בבתי הספר וכולי, למנהלים שיזמינו ארגון בצלם או ארגון לגיטימי, ושישמעו מה קרה. להבה. למה? הוא ארגון לא לגיטימי. למה? מילות הקסם. למה הוא ארגון טרור? מהסיבה פש... רגע, שנייה. להבה הוא ארגון טרור. אני מזהיר אותך שאני מכיר את עורך הדין שלהם, והוא יש לו חיבה לתביעות דיבה, אבל אם אתה רוצה לקרוא להם ארגון טרור, זה עליך ולא עליי. זה נראה שאתה גם שותף שלו. אבל אני לא רואה את ההבדל. מה הופך אותם לארגון טרור ואת בצלם לא? מה זאת אומרת? איזה מין השוואה הזאת בכלל? להבה הוא ארגון ששולח חמולות ברחובות להקות ציבור ערבי להתנקם. הוא חתום על מעשי אלימות. אני חושב ש... לא, אני רק רוצה להזכיר משהו על בצלם. ניתן לך אבי ואופיר בעצם ניתן לה, כי היא מתמודדת הרבה מאוד עם ארגונים שהם אנטי ישראל מחוץ לישראל. ארגון בצלם זה ארגון שהלך למועצת הביטחון של האום והשתמש במדינות דיקטטוריות שמדכאות את אזרחיהם כדי לגנות את ישראל במועצת הביטחון של האום. נשמע לי די טרוריסטי, אבל אני לא אקרא להם ארגון טרור. אופיר. טוב, אני לא הולכת להיות הסנגורית פה של אהבה, ממש לא, אם זה מה שמישהו פה חושב שאני הולכת לעשות. אני אתייחס לבצלם. בצלם הם ארגון נאלח. הם הולכים ברחבי העולם, משתפים פעולה עם הארגונים שלא מפסיקים להוציא את דיבת ישראל רעה, ארגונים שלא מפסיקים לשקר במצח נחושה על פעולות שהם טוענים שישראל עושה. בצלם יודעים שהם משקרים, מגיעים לאירועים שלהם, ממשיכים לשתף איתם פעולה, וטוב מאוד עשה גלנט
שאסר עליה לכניסה שלהם לבתי ספר. אם תלמידים מעוניינים, הם מוזמנים לשמוע אותם בזמנם החופשי. מערכת החינוך הישראלית, אין מקום לשקרים ולהסתה. תודה, אופיר. אני משוכר שבצלם מודל השר גלנט. השימוש במושג אפרטהייד הוא שימוש פסול. אפרטהייד זה פגיעה בזכויות אדם, לא בזכויות אזרח. מה שאנחנו שואלים הפלסטינים זה רק זכויות אזרח, יש להם זכויות אדם מלאות. כל השימוש הזה הוא עיוות של השפה. יש להם גם זכויות אזרח מלאות, אגב. לא, חוץ מהצבעה, לא. יש להם זכויות, חברים, אנחנו יוצאים בפרסומת, אני רק אזכיר לכם שלפלסטינים יש זכות הצבעה, יש להם פרלמנט, יש להם נשיא, יש להם אפילו בורסה, יש להם רשויות מקומיות וחוק ומערכת משפט, אבל מישהו לא נותן להם להצביע. מעניין מי זה, אולי בקרוב הם יצביעו, אנחנו נחשוב על זה בפרסומת ונחזור עם הלג האחרון. תודה שחזרתם, ועכשיו תראו מה קרה בבית החולים איכילוב, עוד על רקע הקורונה. כן, בואו נראה את זה. מי צייץ? אתם ראיתם את הציפור המעופפת הזאת, ואנחנו כאן רואים תמונה של פרופסור יריב יוגב מאיכילוב. היי, כאן קורין גדעון, אנחנו מאושרים ומתרגשים לצאת לדרך חדשה שלנו כמשפחה עם בת מהממת. קורין גדעון ילדה, ושיהיה לה במזל, שתגדל לחופה ולמעשים טובים. בתוך סערת הרגשות של אחרי הלידה, נכתבו על ידי דברים שלא היו צריכים להיכתב, ואני מתנצלת אם מישהו נפגע מהם. תודה רבה לפרופסור יריב יוגב, זה צד ימין בתמונה, לצוות המקצועי של בית החולים ליס ליודות, ובמיוחד לדוקטור זיו שפירה ולמיילדת טל גפני, שהעניקו לי חוויית לידה מדהימה, פרופסור יריב יוגב, ובית חולים איכילוב מאחלים לקורין המון. בקיצור, מה שקרה זה שקורין גדעון, אני עושה את זה מאוד בקצרה, קורין גדעון, ילדה במזל טוב, שיהיה אושר ושמחה, אתמול פרסמה על החדר הנוראי שהיא קיבלה באיכילוב, ועל היחס הנוראי. תנו לי להגיד לכם ככה, החדר הזה נראה יותר טוב מהחדר שלי בבית. והיה סביב הסערה ברשת שהיא מגילה, והכל במהצד השני גם הגנו עליה, ואמרו שיחרה לידה, ואני ידון אותה לחף זכות כיהודיה טובה. אני יעריץ את הבן אדם שיש לו משהו קצר להגיד על כל הסגה. לי, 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 לי. כן, זיו. קורין מי? קורין גדעון. זיו הוא אליטה, הוא לא מכיר סלב, הוא לא רואה גיא פינס. עוד מישהו רוצה להצהיר על זה משהו? וגם לא רואה גיא פינס. אני יודע מזו קורין גדעון, כי התחתנה עם חרדי לשלב. והייתה מנחת רח הגדול. זה פחות ידוע לי. אבל לא, באמת, אתה יודע, זה מסוג הסיפורים שלי להתעסק בהם, זה כזה צהוב ורדוד, וצריך לעקוב אחרי טרילוגיות שלמות, אז לימדו אותי איפה. אוקיי, אז אני אסכם ולהגיד, חברים, לידה ואירועים שהם כל כך אינטימיים, אולי אינסטגרם זה לא המקום אליהם, אולי כדאי לנתק את האינסטגרם. מבחינתי אפשר להתקדם. בוא נתקדם. אני מסתכל על מה שקורה בארצות הברית, על מדיניות החוץ, הידידותית החדשה כלפי איראן, ואני שואל את עצמי, מה לעזאזל קורה שם? לאובמה עוד אפשר היה לסלוח, בגלל שאובמה קרה לפני הסכמי אברהם, לפני שהעולם ראה והבין שהדרך של נתניהו וטראמפ היא הדרך האמיתית לשלום, ליציבות המזרח התיכון, לפני שהעולם הבין שאיראן היא גורם מערער ומדינות המפרץ הם גורם מייצב. עכשיו, ב-2021, האינטרס האמיתי של ארצות הברית הוא להמשיך את הקו המסוים הזה שטראמפ התווה, אבל השמאל מוכיח שהוא לא מסוגל בשום צורה ואופן להסכים עם שום דבר של טראמפ עשה, אפילו אם זה מציל חיים, הוא מביא שלום. אלא גילוי נאות! את הקמפיין בחירות הקרוב אני עושה יחד עם מרב מיכאלי ומפלגת העבודה. יש לי הרבה לקוחות, לא עם כולם אני מסכים. העמדות שלי, גם שאני אומר פה וגם באופן כללי, כמובן מייצגות רק את עצמי, אבל אני כן מאוד מאוד גאה ורוצה לנצל את ההזדמנות, גאה לעבוד עם פוליטיקאית כמו מרב מיכאלי, שהוכיחה אומץ, הוכיחה תעוזה, הוכיחה בהרבה גאווה, החזירה את השמאל קדימה. כשיהודים בכל הדורות היו בצרה, הם היו מתחזקים, מקבלים על עצמם משהו טוב. אז אני קורא מכאן לכל העיתונאים בתקשורת הכללית בעיקר, בבקשה תקבלו על עצמכם יום ללא חרדים, יום בלי שום מזכור לחרדים. לא חרדים עשו ככה, לא רקדו, לא קפצו, לא התחתנו, לא חרדים עושים כסף ולא חרדים חיים. כלום. תשכחו אותנו ליום אחד. בסדר, לפחות אחד, בואו נתחיל בזה. אופיר. טוב, אז בימים האחרונים הוואקף מבצעים שיפוצים נרחבים בכיפת הסלע ובעורבות שלמה והר הבית. משטרת ישראל, שבהתחלה ניסתה למנוע את זה מהם, נכנעה לגמרי ונעלמה מהמקום, וכמו במקרים קודמים יש להניח שיהיה פה הרס עתיקות מסיבי. אני רק רוצה להקריא לכם משפט אחד מתוך ההודעה לתקשורת של הוואקף. מנהלת הוואקף מדגישה כי חרף המהלכים והנסיבות היא לא תסטה מתפקידה ההיסטורי, אחראית הבלעדית על הניהול
הגידול של מסגד אל-אקצא המבורך על כל שטחו המגיע ל-144 דונם שלא ניתן לחלק אותו או להכפיפו לשותפות. כל שטח הר הבית בידיהם, לא בידיהם. אני הייתי חייב להתקדם, כי שבת בפתח וגם פרשת השבוע, פרשת בשלח, בעם ישראל חוצה את הים. הקדוש ברוך הוא חוצה את הים. לפני שהם יוצאים, אז הם לקחו כסף וזהב, כתוב, אז כתוב שמה, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, את יוסף הצדיק, והמדרש אומר שבואו תראה את השבח של משה רבינו, כמה חביבות עליו מצוות, שהוא לא לקח כסף וזהב כמו כולם, אלא הלך לקח את גופתו של יוסף. ונשאלת השאלה, הרי משה רבינו בכלל שייך לשבט לוי. זה שבט שלא השתעבד, לא עבדו בו, ולכן גם לא הגיע לו כל השכר, כל הכסף וזהב שלקחו ממצרים. אז שמעתי מרבה של מרוקו, הרב ישיהו פינטו, שאנחנו מביאים אותו מפעם לפעם פה. מפעם לפעם, כל פעם שאתה נותן את הפרשת שבוע. הוא מביא דברים יפים על הפרשה, אז הוא אומר שמשה רבינו ספציפית היה שונה מכל שבט לוי. כל שבט לוי באמת חיו בנעימים במצרים. הוא היה, והיה רימם בסבלותם, הוא הסתובב איתם, הגיע לו פרס, שכוייך, לקח את עצמות יוסף. עצום, אבי, פרשה מאוד מעניינת, אני ממליץ לקרוא. בהחלט. תודה לכולם, תודה לך, זיו מאור, שהיית איתנו. באתי בנגיף הבריטי. כן, כן, איש לא ציני שכמוך. אבי גרינצייג, תודה רבה, תיזהר שם במגזר החרדי. אני מביא לך את המוטציה החרדית כל שבוע. תודה רבה לאלעד וולף, שעושה את הקמפיין של מרב מיכאלי, והודיע על זה בסוף, ולא בהתחלה, לא יודע. ואופיר דיין, תודה רבה לך. הודעתי להפקה. אופיר דיין, שהיא כמובן אישה בזכות עצמה. עוד פעם נזכיר את הדבר הזה ותעזבו אותה, זה לא לעניין בכלל, זה אני אומר באמת. ואחרינו, עודד מנשה ויורם גאון, תודה לכם שהייתם איתנו. סוף שבוע חמים, נעים, בריא ומצוח. להתראות.